התנסות כזאת. למה הם כיבדו אותה? אתה גם יכול לחבל מי... כי הם רוצים את התחושה הטובה שהם חושבים שתהיה לה, הם יהיו איתה. הוא מדמיין שאם היא תרצה אותו, יהיה לה טוב, כי כולם רוצים אותה, אז אם כולם רוצים אותה, והיא רוצה אותו, זה אומר שהוא משהו, ואז בעצם הוא רוצה אותה, והוא רוצה שתרצה אותו, ואז הוא מכבד אותה, כי זה עושה... הוא בעצם רוצה אותה. משהו כזה. בעצם יכולים גם לזלזל בה. נכון. אם היא נגיד לא תרצה אותו, יכול להיות שהוא יזלזל בה. אבל הוא יזלזל בה כדי להתכחש לזה שהוא רוצה אותה. נגיד לדוגמה. אבל עוד פעם, מהות התשובה היא, מהות התשובה היא כזאת. הכבוד הוא בעצם מבוסס על שוני, הוא מבוסס על שוני של יתרון. אתה גם צריך להיות שונה מאחרים, אתה גם צריך להיות שהשוני יהיה של יתרון. כי יכול להיות שאתה מקבל כבוד מפוקפק, שכאילו אומרים, אתה הדיקטטור האחרון. זה כבוד, אבל כבוד שלילי כזה, נגיד. זה, הבנו את התשובה. עכשיו, מה זה זלזול? עכשיו, מה זה זלזול? מה זה זלזול? מה אתה רוצה? מה אני יכול לעשות שזה אותו דבר? אבל זה באמת אותו דבר, תבדוק, תראה אותו דבר. לא, אבל זאת הגדרה. מה לעשות שבסוף זה אותו דבר? אז מה ההבדל? תשובה, תשובה, תשובה. אם אתה רוצה שאני אתן לך, אין הבדל. אין הבדל אפילו בין יש לאין. לא רק אין הבדל בין כבוד לייחודיות. לא, ברמת הצורה, מה ההבדל? מי אמר שיש הבדל? לא עדיף לך לקבל נוסחה אחת שמתאימה להכל. אתה רוצה שתי נוסחות, כשאתה הולך, אתה מדבר עם מישהו, אתה צריך שתי נוסחות בראש, תן לך נוסחה אחת. אבל זה אומר שיכול להיות שהיא לא נכונה. תן לך נוסחה אחת. יש בעיה שהיא לא מדויקת. רוב הסיכויים שאם יש נוסחה אחת, יש יותר סיכוי שהיא נכונה ממי שעשר. אם אתן לך נוסחה אחת כללית, ההיגיון שהיא יותר נכונה, יותר נכונה מ-10 נוסחות. אפשר לשאול אם... ואם נתנו לך 10, תחפש את הנוסחה שממנה נגזרות ה-10 נוסחות. רגע, לא, אבל בואו תקשיבו יותר לעומק, תכף ניתן פה עוד זוויות של הדבר. בכל מקרה, כבוד, יש בזה המון זוויות. קודם כל, כבוד פירושו שאתה מרגיש שונה. עכשיו, מה זה שונה במובן החיובי? עכשיו, מה זה זלזול? זלזול זה שאתה מרגיש שונה במובן השלילי. נגיד אומרים לך, אתה הכי טיפש, זלזלו בך. כי אתה כאילו גם שונה, אבל גם במובן של... אתה שונה במובן של חיסרון. אמת או לא אמת? קודם כל עובדתית, האם זה נכון שמכבדים אותך, כשמזכירים לך את היתרונות שלך, ומזלזלים בך כשצוחקים על החסרונות שלך, על מה צוחק, על מה מתי מזלזלים בבן אדם? אם אתה רוצה לצחוק על מישהו, מה אתה אומר לו? את החסרונות שיש בו ואין באחרים. כי אם אתה תגיד לי, אם תזלזל בו, תגיד לו, כן, אבל אתה לא רואה מה יש מעבר לקיר. נכון, אבל כולם לא רואים, זה לא פוגע בי. אבל זה חיסרון, אם נגיד תגיד לו, כן, אבל אתה לא, אין לך חוש ריח טוב כמו שיש לכלבים. בסדר, אבל זה לכולם, זה לא מזלזל בי, כי כולם כאלה. זאת אומרת, אם יש לו חיסרון, וזה לא חיסרון, וזה חיסרון נפוץ, לא חיסרון ייחודי, לא זלזלת בו. אבל אם אתה לא, רק לך יש את החיסרון הזה, לכולם יש יתרון, לך יש חיסרון, זלזלת בו. באמת או לא אמת? עכשיו אותו דבר לגבי יתרון. אם אתה אומר למישהו, כל הכבוד לך שאתה יודע ללכת. מה זה כבוד זה? כל הכבוד שאתה רץ 100 מטר בשנייה. כבוד, למה? כי עשית פה משהו שזה גם יתרון וגם לאף אחד אחר אין אותו. עד כאן זה אמת? עכשיו. יש פה עוד זווית של הדבר, בוא ננסה להבין אותה. קודם כל, מי רוצה להוסיף, להגיד משהו? מה גורם לאנשים, איזה פעולות בחיים גורם לאנשים להרגיש מכובד? עכשיו בוא ננסה להבין משהו יותר עמוק. איזה פעולות? מה זאת אומרת איזה פעולות? שאתה עושה. להגיד, למה כשאתה, להגיד, סתם יושב במשרד, ואם דופקים בדלת, אז זה כאילו מכבד אותך, אבל אם נגיד פותחים אותה בלי לדפוק בדלת, אז מזלזלים בך. נכון, בוא נחשוב, נו, מה התשובה? אם... כן, כי פה נתנו לך כבוד, פה לא נתנו לך כבוד. בוא נחשוב על השכל של הכבוד. יש פה שכל אחר, יותר מזה. רבי נחמן אמר, איפה הוא אמר את זה? נכון, אתה אומר, ליקוטי מוהר"ן. איפה בליקוטי מוהר"ן? חלק א'. נכון, חלק א'. חלק א'. אם יש לך שני חלקים, חלק א' וחלק ב', למה לאמר על חלק ב'? בוא תאמר על חלק א'. רוב הסיכויים של החלק ב' לא הגעת אותם. לא, אתה אומר, כי חלק א' גם יותר גדול מחלק ב', אז אתה אומר שזה בחלק א', כי יש יותר תכנים בחלק א'. אוקיי, איפה בחלק א'? תורה. איזה תורה? באחת התורה. למה? לא. תורה ג'. טוב, טוב, אני אקריא לכם טקסט קצר, ממש קצר, ונתעמק בדבר הזה. אפילו קראנו את זה פעם, דרך אגב. אנשים לא זוכרים הכל, לכן קוראים את זה עוד פעם. מה אני הולך לקרוא מליקוטי מוהר"ן? מי יודע? קראתי את זה כבר פעם. נכון. ככה, בתורה ו',
חלק א' ליקוטי מורן, חלק א' תורה רב. כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו. אני אסביר לכם מה את השורש של הכבוד. כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. אתה צריך פחות לכבד את עצמך ויותר לכבד את אלוהים. כי מי שרודף אחר הכבוד אינו זוכה לכבוד אלוהים, אין לכבוד של מלאכים. שנאמר, כבוד מלאכים חקור דבר, והכל חוקרים אחריו ושואלים מי הוא זה ואיזה הוא, שחולקים לו כבוד הזה וחולקים עליו שורים ושאינו רואה לכבוד הזה. ומי שבורח מהכבוד, שממעט בכבוד עצמו ועומד בכבוד המקום, הוא זוכה לכבוד אלוהים, ואז זה בן אדם חוקרים על כבודו אם הוא ראוי אם לאו. כאסור לחקור על הכבוד הזה. ואם אתה רוצה לזכות לכבוד של אלוהים, איך תזכה לכבוד של אלוהים, ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, אלא לתת תשובה, אתה צריך לחזור בתשובה. אם אתה רוצה אז תראו, קודם כל רבי נחמן אומר ככה, יש שני סוגי כבוד, יש כבוד של מלכים, ויש כבוד של אלוהים. מה זאת אומרת? יש כבוד של מלך, מלך מכבדים אותו, נכון? אבל מצד שני, יש גם מלא אנשים שכל בוקר קמים ובודקים איך אנחנו יכולים להפיל את המלך מהשלטון. וכאילו, אתה מקבל כבוד, אבל יש אנשים שחותרים תחתיך. כל הזמן שואלים, למה הוא ראוי לכבוד הזה? למה הוא ראוי לכבוד הזה? אבל יש כבוד של אלוהים. אלוהים בכל מקרה מקבל כבוד, ואף אחד לא יכול לעשות כלום. כאילו, מה, אתה יכול להחליף את אלוהים? כאילו, יש מציאות. אתה חייב לכבד את המציאות, חייב לכבד את חוקי המציאות. וזהו, כאילו, אתה לא יכול להילחם בחוקי המציאות. עכשיו, זאת אומרת, יש שני סוגי כבוד. הוא אומר, מי שרודף אחרי הכבוד, שרוצה שיכבדו אותו, הוא זוכה לכבוד של מלאכים. מה זאת אומרת כבוד של מלאכים? שלפעמים דברים כרצונו, לפעמים דברים לא כרצונו. אבל מי שרוצה לזכות לכבוד של אלוהים, מה זה כבוד של אלוהים? שהכל כרצונו תמיד. כל מה שקורה זה כרצונו. מי שרוצה לזכות לכבוד זה צריך לחזור בתשובה. זה מה שכתוב. מסקנה, מה אתה עושה שבת? אתה בית כנסת. אבל מה כתוב פה? מה רבי נחמן אמר? ואי אפשר לזכות לכבוד זה, אלא לתת תשובה. ועיקר התשובה, אבל אם אתה כבר מחליט לחזור בתשובה, מה הדבר הכי חשוב שאתה צריך לעשות? רבי נחמן אמר, ועיקר התשובה, כשישמע ביזיונו, ידום וישתוק. הדבר הכי חשוב, לא משנה אם תחזור בתשובה, כי לא משנה כמה מצפות הקם, יש משהו ספציפי שהוא הכי חשוב. ועיקר התשובה, כשישמע ביזיונו, ידום וישתוק. כל פעם שמישהו מבזה אותך, אתה צריך לדום ולשתוק, צריך לשתוק, בלב ובפה. ורבי נחמן אחר כך סתם אומר פה עוד משהו מעניין, אומר, אפילו מי שיודע שהוא עשה כבר תשובה שלמה, אף על פי כן צריך לעשות תשובה על התשובה הראשונה. צריך לחזור בתשובה, גם אם עשית תשובה, תחזור בתשובה עוד פעם. עכשיו בואו ננסה להסביר את הדבר, תראו. מה השורש של הכבוד? מה השורש של הרוצה כבוד? למה בן אדם רוצה כבוד? בואו נלך אחד פנימה, בואו נניח שכבוד, פירושו רוצה להרגיש ייחודי עם יתרונות. בסדר? למה בן אדם רוצה להרגיש ייחודי עם יתרונות? מה יש מאחורי הדבר הזה? זה ביטוי של מה זה? אלוהים. נכון. כי אלוהים נתפס כישות הכי חזקה. נתפס. אלוהים הוא הישות הכי חזקה, או הוא נתפס כישות הכי חזקה? נתפס כישות הכי חזקה. נתפס, יש לו את מקסימום היתרונות האפשריים. הוא כל יכול, הוא יודע הכל, הוא מבין הכל, הוא היה הכל, זוכר הכל, עושה הכל. הוא נתפס, וגם כן הוא ייחודי. הוא היחיד בעולם שמפעיל את כל המנגנון. כמה אנשים יכולים להפעיל את כל המנגנון? אחד. למה? כי אם יש שניים, אז מישהו מפעיל את שניהם. מישהו מפעיל את שניהם, יש מקיף של שניהם. ולכן בסופו של דבר, כמה מהויות יש למציאות? אחת. והמהות הזאת יש לה הכל, את כל היתרונות האפשריים יש לה. זה נכון שגם יש לה כל החסרונות האפשריים, אבל זה אנשים לא חושבים באותו רגע. אומרים, לא, אני רוצה כבוד. ואז הסיבה שבן אדם רוצה כבוד זה בעצם כי הוא רוצה להרגיש ייחודיות טובה. מי הכי ייחודי בעולם? אלוהים. איזה דבר בכל עולם כולו קיים רק פעם אחת? אם ניקח את כל העולם כולו ונבדוק, תסתכלו משהו ספציפי. כבוד פירושו רוצה להרגיש ייחודי בדבר טוב. עכשיו, איזה דבר, אם ניקח את כל המציאות כולה, איזה דבר במציאות קיים רק פעם אחת? מה קיים? לא. המציאות. אני תקרא את כל המציאות כולה. אתה יכול להגיד, כמורה, אולי יש עוד מישהו. אבל יש דבר אחד שהוא חייב להיות קיים רק פעם אחת, מה? המציאות עצמה. המציאות עצמה לא יכולה להיות קיימת יותר מפעם אחת. כי אם היא קיימת יותר מפעם אחת, אז זה אומר שהיא כבר חלק ממציאות אחרת. אז המציאות הכללית היא אחת. זאת אומרת, מה קיים רק פעם אחת? המציאות שמקיפה את הכל. עכשיו, איפה יש מקסימום כוח, מקסימום יכולת, מקסימום? במציאות. מה כולם מנסים לעשות כל הזמן? להגדיל את היכולות שלהם. מה זאת אומרת להגדיל את היכולות? לנסות להתקרב ליכולות של המציאות. עכשיו תסתכלו. עכשיו בואו תבינו, אני אתן לכם זווית נוספת עכשיו. למה בן אדם רוצה שיכבדו אותו?
הוא בעצם רוצה שיתייחסו אליו בכבוד כמו שמתייחסים למציאות. איפה אנשים מתייחסים בכבוד למציאות? איפה מתי פעם אמרנו שכיבדת את המציאות? לכאורה, אדם הדתי יגיד, אני הלכתי בבוקר לבית כנסת ואמרתי לאלוהים תודה, כיבדתי את המציאות. אבל איפה אתה מכבד את המציאות? תשובה, כל אחד מכבד את המציאות, אה? שהיא קרצנית כאילו. איפה אתה כל יום, כל רגע, בכל רגע נתון מכבד את המציאות? וזה שאתה פועל לפי החוקים שלה. יש חוקי פיזיקה שאומרים שאתה לא יכול לעבור דרך קיר. אתה מכבד את החוקים האלה. ואם אתה מנסה לעבור דרך קיר עם שופל נגיד, אתה עדיין מכבד את חוקי המציאות, כי חוקי המציאות אומרים שאתה יכול לעבור, רק ככה אתה יכול לעבור. כאילו יש פה חוקים קשיחים, ואתה לא מנסה להתמרד נגדם. אמרו לך, אני תכניס את היד לאש, תשרף. אתה מכבד את החוק הזה. זאת אומרת, כל החיים שלך, כל הפעולות שאתה עושה, בעצם כיבוד של המציאות, אתה מכבד את המציאות. בכל פעולה שאתה עושה, אתה פועל לפי חוקי המציאות. זאת אומרת, המציאות חוקקה חוקים. אמרה, האש שורפת, זה נופל, זה, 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 ואתה פועל לפי החוקים. אף אחד לא יכול לשנות את החוקים. אתה יכול בתוך החוקים לשחק, להמציא מטוס לעוף באוויר, להמציא זה מתחת למים, מתחת לאדמה. אבל את החוקים אתה מכבד, יש לך כבוד לחוקי המציאות. אף אחד בעולם לא חושב על דעתו אפילו שהוא יכול לגרום לחוקה פיזיקה להשתנות. אתה יכול להגיד, אני יכול לשחק בתוך חוקה פיזיקה, אבל אף אחד מעולם לא אמר, אולי נגרום לחוק הפיזיקה להשתנות. איך תגרום להשתנות? זה החוק. וגם אם תגרום לו להשתנות, אתה יכול לגרום לו להשתנות לפי החוקים הקיימים. אתה יכול לקחת חוק קיים, אז להפעיל איזו מניפולציה שייתן לך תחושה כאילו שנית. ובסופו של דבר אתה מכבד את המציאות כל הזמן. אין אפילו רגע אחד שאתה מנסה למרוד בה. אלא אם כן אתה מנסה להיות אלוהים, ואז אתה מורד מה החוק הכללי הכי גדול, שמר שיש הבדל בין יש להן. אם אתה אומר, מי אמר שיש הבדל בין יש להן, אתה בעצם קורא תיגר על המציאות. אתה מורד במציאות. עכשיו תסתכלו. בן אדם רוצה כבוד. למה בן אדם רוצה כבוד? מה השכל שבו דבר? קודם כל, בן אדם לא רוצה רק כבוד. בן אדם רוצה גם שלא יכבדו אותו. אבל תבינו, בן אדם, לפני שהוא היה קיים, מה הוא היה? לא היה קיים. אפילו שהיית קיים. מה היה? לא היה קיים. עכשיו, מה זה לא היה קיים? לא היה קיים פירושו. היה הכל. היה המציאות. לפני שהיית קיים, היית הכל. עכשיו, זרקו אותך לפה, אבל לפני שבאת לפה, מאיפה באת? מהכל. השלם יצר אותך. זאת אומרת שלפני שבאת לפה היית השלם. עכשיו, כשהיית השלם, קיבלת מקסימום כבוד. כשהיית השלם, היית בעצם בתחושה, עוד פעם, זה גם אנשים, זה נתפס ביניהם ככה. היית בתחושה של שלמות, היית בתחושה שאין בה שום חיסרון, שאתה ייחודי. לפני שאת נוצרת, היית בעצם הדבר הייחודי, יש לו מקסימום יכולות. עכשיו, ברגע שזרקו אותך לפה בעצם סוג של השפלה, אמרו לך, את כבר לא ייחודית, יש כמוך עוד. כמה כמוך עוד יש? אינסוף. יש אינסוף כמוך, אינסוף ישויות. את לא ייחודית, וגם אין לך רק יתרונות, יש לך גם חסרונות, כי את חסרה את כל מה שאת לא. לעומת זאת המציאות, היא מקיפה את הכל, אז היא לא חסרה שום דבר. אין לה שום חיסרון, כי היא מקיפה את הכל, היא לא חסרה כלום, היא ייחודית. זאת אומרת שבעצם הסיבה שבן אדם רוצה כבוד, הוא בעצם מנסה להיות אלוהים. בשביל זה נכתב הספר להיות אלוהים. אבל בעיקרון, הרעיון על בסיס זה, על בסיס הרעיון הזה. כי אם אתה תבדוק, כי אם אתה תבדוק למה אתה רוצה שיכבדו אותך, אתה בסוף תגלה שאתה רוצה שיכבדו אותך, כי בתוכך אתה רוצה להיות אלוהים. ואם תגלה שאתה רוצה להיות אלוהים, אז תקרא את הספר להיות אלוהים, ואז תגלה איך עושים את זה. או תגלה את הדבר כזה. עכשיו, הרעיון שלפני שהיית קיים, היית הכל. ועכשיו, וכשהיית הכל זה בעצם אומר שהיית מקסימום דברים, ללא שום חיסרון, כי אם היית הכל, לא היה לך שום חיסרון. ודבר נוסף, גם היית ייחודי. אתה רוצה לחזור לשם. עכשיו תסתכלו על עוד משהו מעניין, עוד משהו מעניין. אם אתה הולך ברחוב ואתה נופל, אתה כועס. למה אתה כועס? כי אתה מרגיש שפגעו לך בכבוד. מי פגע לך בכבוד? המציאות. המציאות פגעה לך בכבוד. זאת אומרת, זה לא רק אנשים יכולים לפגוע לך בכבוד, גם המציאות יכולה לפגוע לך בכבוד. למה? כי אתה אומר, אני רציתי לא ליפול. המציאות גרמה לי ליפול. זאת אומרת שהמציאות עשתה נגד רצוני. אם עשתה נגד רצוני, היא בעצם פגעה לי בכבוד. עכשיו, למה רצונו של אדם זה כבודו? למה בסופו של דבר, אם אתה רוצה לכבד מישהו, אתה צריך לעשות את מה שהוא רוצה? צריך למלא את רצונו. למה? כי למה כשבן אדם, כשרצונו מתמלא, הוא מרגיש שכיבדו אותו, ואם לא ממלאת את הרצון של מישהו, הוא מרגיש שזלזלו בו. זה גם כן איך, אם אתה ממלא את הרצון, הוא מרגיש שאתה מכבד אותו.
מלך, ממלאים את רצונו, עבד, מזלזלים בו, לא ממלאים את רצונו, אלא מה אתה רוצה, עושים הפוך, מזלזלים ברצונו. מה השכל שבדבר? למה שממלאים את רצונך? אתה מרגיש שכיבדו אותך, ושלא ממלאים את רצונך, אתה מרגיש שזלזלו בך. למה? כי המציאות השלמה, רצונה תמיד מתמלא. עכשיו, כשממלאים את רצונך, אתה מרגיש שאתה אלוהים, אתה מרגיש שבעצם אתה המציאות. יש ישות אחת במציאות, שכל מה שקורה כרצונה תמיד, מי זה המציאות? עכשיו, אם מה שקורה זה כרצונך, זה מקרב אותך לתחושה שאתה המציאות, שהכל כרצונך. אם מה שקורה זה נגד רצונך, זה בעצם מחזק אצלך את התחושה שאתה לא המציאות, שזה נגד רצונך. ולכן, אם המציאות היא כרצונך, אתה מרגיש שהמציאות מכבדת אותך. זאת אומרת, המציאות מכבדת אותך, הכוונה היא שאתה בעצם מרגיש שאתה עצמך המציאות, ואז בעצם אתה הדבר שכולם רוצים להיות, או שאתה עצמך רוצה להיות הוא. וכי שימו לב עוד דבר נוסף, יכול להיות שמכבדים אותך, וזה לא עושה לך טוב. ויכול להיות שמזלזלים בך, וזה עושה לך טוב. אתה שמעת? כן. יכול להיות שמכבדים אותך, וזה לא עושה לך טוב. ויכול להיות שמזלזלים בך, וזה עושה לך טוב. למה? מסביר לכם למה. כי יכול להיות שמכבדים אותך, בגלל שרוצים, בגלל שאנשים רוצים להיות כמוך במשהו שאתה לא רוצה להיות כזה. זאת אומרת, לא, אבל תביא את השכל שבדבר. אם נגיד כולה, נגיד שאתה מאוד משהו, ואתה מזלזל בזה שאתה כזה, וכולם מכבדים אותך בגלל שאתה כזה, הכבוד הזה לא עשה לך טוב, הכבוד הזה עוד יפגע בך. זאת אומרת, נכון שהם מאחים אותי בגלל זה, אבל הם בעצם מזכירים את מה שאני לא רוצה להיות. לעומת זאת, יכול להיות מצב הפוך, שכולם מזלזלים בך על זה שאתה חושב משהו מסוים, ואתה אומר, וואו, איזה מכובד זה, כאילו מזכירים לי, כי הם מזלזלים בי בגלל שאני משהו שאני מעריך אותו. מה שזה בעצם אומר, שבסופו של דבר, אם מכבדים אותך ומזלזלים בך, תתרכז גם כן, אם מכבדים אותך ומזלזלים בך, זה פחות משנה אם מכבדים אותך ומזלזלים בך, זה יותר משנה אם מזכירים לך בעצמך חיסרון או יתרון בעיניך. אם, זאת אומרת, אם מזכירים לך משהו שאתה חושב שהוא יתרון אצלך, כיבדו אותך. בין אם הזכירו לך את זה דרך שכללו אותך על זה, בין אם הזכירו אותך דרך על זה שברכו אותך על זה. אבל אם יש משהו שאתה חושב שהוא חיסרון בך, אז אם אתה חושב שהוא חיסרון, גם אם יכבדו אותך על זה, אבל בעצם הזכירו לך את החיסרון שלך שאתה חושב שזה חיסרון. לכן, כשאנשים עושים משהו כרצותך, זה עושה לך טוב, כי אתה רוצה להיות אלוהים, כשאתה רוצה להיות אלוהים ועשו כרצונך, זה הזכיר לך שאתה אלוהים, זה כאילו נתן לך תחושה שאתה אלוהים. אוקיי? עכשיו, מה זו הפרקטית? זה אומר שנגיד, אם אתה נגיד משבח מישהו, אתה צריך לשים לב שאתה משבח אותו במשהו שהוא מעריך את עצמו בגלל זה. כי אם הוא לא מעריך את עצמו בגלל זה ושיבחת אותו, לא קיבדת אותו, זלזלת בו בכלל. נגיד שאתה בא למישהו עשיר שיש לו כמה כסף? תן דוגמה. מיליארדים. כמה? מספר. 5 מיליארד. זה קמצן, זה אוקיי. אני אתה בא למישהו, ואתה דוגמה. אתה בא למישהו ואתה משבח אותו, אתה אומר לו, וואלה, כל הכבוד, שיש לך 5 מיליארד. שבוע, השיר הזה שלו 100 מיליארד. הוא אומר, זה זלזל בי. הוא אומר, זה זלזל בי. מה זה 5 מיליארד? הוא אומר, מי שיש לו 5 מיליארד? מה ככה אתה חושב עליי שיש לי רק 5 מיליארד? איזה זלזול. אתה אומר, אבל אני קיבלתי אותך. אתה אומר, לא, אתה זלזל. אתה אומר, כי בעיניו 5 מיליארד זה זלזול. דוגמה, עכשיו בוא ניתן הפוך, נגיד תן חיסרון, בוא נגיד ניקח חיסרון שבעיני בן אדם זה יכול להיות יתרון. דוגמה של הדלת נגיד, למה לדפוק בדלת כשאתה נכנס ונכנס? עכשיו, אז למה לדפוק בדלת, למה, אז בוא נסביר את הסרט של הדבר. כי אם נגיד שאתה נכנס לאיזה משרד, אם אתה דופק בדלת, מה השכל של הדבר? אם אתה דופק בדלת אתה כאילו מבקש רשות. עכשיו, ממי מבקשים רשות? מאלוהים, כאילו... אם אתה דופק בדלת, אתה כאילו אומר לו, תקשיב, אני תלוי בך. אתה זה שמחליט מה יקרה. כאילו שדפקת בדלת, כאילו העברת לו מסר, אתה, יש לך בחירה מה יקרה. למי יש בחירה מה יקרה? לאלוהים. לך יש כוח להחליט מה יקרה. למי יש כוח להחליט מה יקרה? לאלוהים, למציאות. אתה תחליט אם אני אכנס או לא. פירושו, אתה יותר חזק ממני. שאם אתה עושה ככה, בדלת אתה בעצם אומר לו, אתה יותר חזק ממני. אתה שולט בי. הוא מרגיש, מה, יש לי כוח, אני אלוהים. אבל אם נגיד שאתה רוצה להיכנס בדלת, אתה נכנס, מה בעצם אמרת? אין לך בחירה, הזכרת לו בתת מודע שאין לו בחירה, שמציאות לא כרצונו, שאף אחד לא שואל אותו מה לעשות,
שאולי ישות הכי חזקה בעולם, שהוא ישות חלשה, שיש דברים שהם יותר חזקים ממנו, הזכרת לו את החסרונות שלו. הבנת את זה עובד? מה הבנת? אתה מבין תהיק, אתה מבין את השכל של הדבר? כן, אנחנו גוזרים את זה עכשיו לעוד דבר. רגע, תחשוב, תבין, הבן אדם זאת אומרת שהבן אדם בתוכו, יש לו תחושה שיש לו בחירה על הכל, יש לו תחושה שאין לו בחירה על כלום. יש לו תחושה שהוא הכי חזק, יש לו תחושה שהוא הכי חלש. יש לו תחושה שהכל כרצונו, ויש לו תחושה ששום דבר לא כרצונו. עכשיו, ברגע שאתה דופק בדלת, בעצם חיזקת אצלו, זה אפרופו בקשר של המוזיקה. ברגע שאתה לא דופק בדלת, הזכרת לו, נתת לו, חיברת אותו למקום בתוכו שחושב ש... שחושב שהכל כרצונו, שיש לו בחירה חופשית, שהוא שולט בהכל, שהוא הכי חזק, שהוא הכי... מה שאתה רוצה. אם נכנסת בדלת בלי לשאול אותו, בעצם הזכרת לו שהוא לא הכי חזק, שהוא לא שולט בהכל, שלא צריך להתייעץ אותו לפני שדברים קורים, וכו' וכו'. מה אתה אומר? זה גם יכול להיות הפוך, שאם תדפוק בדלת זה יעצבן אותו דווקא, אם זה לא יבוא לו טוב. נכון. מה אתה דופק, כנס. למה? הוא רצה, כי מה הוא רצה יותר? שתיכנס. כאילו, כלומר, אם אתה מכבד אותי, אל תעשה רעש, נגיד. כי אתה מטריד אותו. יכול להיות שאם אתה דופק בדלת, אתה כאילו מטריד אותו, כי אתה מצריך אותו לעשות פעולה. אוקיי, מה אתה רצית לשאול? אבל מה הדוגמה השנייה זה? קודם היה להשיג שיש לו איזה... אוקיי, רציתי לשים לב שנגיד רעש, נגיד שעושים ככה, נגיד שעושים ככה, לכאורה זה רעש. דפקו בדלת, זה רעש, אבל הרעש הזה מה הזכיר לו? האם הרעש הזה הזכיר לו שהוא אלוהים, או הרעש הזה הזכיר לו שהוא עבד? אם הדלת נפתחת, זה מזכיר לו שזה לא כרצונו. אם דופקים בדלת, זה מזכיר לו שזה כרצונו. עכשיו, תנו לי להוסיף עוד משהו. רבי נחמן אומר ככה, הכבוד הוא, מה הוא? סכנת נפשות. איך דיברת על זה לאחרונה? אוקיי, הכבוד זה סכנת נפשות. מה זה אומר? אם אתה רוצה לחסל מישהו, סתם, למה שאתה רוצה לחסל מישהו? כי הוא רע בעיניך, ואתה רוצה לעשות לו רע, נכון? יפה, אז קודם כל בוא נתחיל עם זה. אם אתה רוצה לעשות למישהו רע, אל תחסל אותו, כי אם תחסל אותו לא יהיה לו רע. למרות שזה לא מדויק, אבל יש משהו שבטוח יהיה לו רע. אם תגרום לו לסבול. אם תחסל אותו, לא יסבול הרבה. אוקיי? עכשיו, בוא נניח שאתה רוצה לגרום לו לסבול. עכשיו, אוקיי, אז אם אתה שונא מישהו ואתה רוצה לגרום לו לסבול, איך תגרום לו לסבול? מה אתה יכול לעשות כדי לגרום לו מישהו לסבול? ושהוא גם לא יאשים אותך, ולא שתבוא ותתעלל בו. אתה צריך לעשות קומבינה, לגרום לו מישהו לסבול בלי שהוא ידע בכלל שהוא גרום לו לסבול. מה רבי נחמן אומר? הכבוד זה סכנת נפשות. אם אתה רוצה לגרום לו מישהו לסבול, מה שאתה צריך לעשות זה להתחיל לכבד אותו. אם אתה בא למישהו ו... עוד פעם, לכל דבר יש גם הפך, כן? אבל בעיקרון, נותן זווית מסוימת. אם אתה רוצה לגרום למישהו רע, תתחיל לכבד אותו. ברגע שתתחיל לכבד אותו, הוא יתחיל להתרגל לזה, ואז כמות הדברים שנגד רצונו תהיה גדולה יותר. זאת אומרת, אם נגיד הילד שלך רוצה משהו, ואתה אומר לו, מה אכפת לך מה אתה רוצה בכלל? מי אתה שתגיד מה אתה רוצה? אוקיי, זה פגע לו בכבוד, אבל עכשיו שהוא יצא החוצה, הוא לא יסבול כל כך. כן, אמרו לי שזה לא משנה מה אני רוצה. אז אני אומר לו, כן, מה אתה רוצה? כן, אני אעשה לך מה שאתה רוצה. אז איכשהו יוצא מהדלת של הבית, אוי ואבוי, תראה, מתעלמים ממני, לא אכפת למה אני רוצה, מזלזלים בי, פוגעים בי. רוב האנשים בעולם, מה אכפת למה הילד שלך רוצה? אבל אם אתה מרגיל את הילד שלך שמה שהוא רוצה זה הכי חשוב, וכן, מה שאתה רוצה, ואני אעשה מה שאתה רוצה, נדאג עליך שלא טיפול, שלא זה, עכשיו מתחיל למות מפחד שהמציאות היא נגד רצונו. זאת אומרת, בכלל שקיבלת אותו, עכשיו, מה השכל של הדבר? אם אתה מקבל, סלש, אוהב את המציאות בלי תנאים, אתה לא צריך שיכבדו אותך, כי הכל כרצונך. מה שייך שיכבדו אותך, כל מה שקורה, זה אני רוצה את זה בכלל. עכשיו, מתי אתה מתחיל לסבול? כשאתה אומר, זה טוב וזה רע. עכשיו, אם אתה מכבד מישהו, אתה בעצם גורם לו לאחז במחשבה שאומרת שזה טוב וזה רע, ושאתה אוהב אותו בגלל משהו. נגיד שאתה אומר למישהי, איזה יפה התאפרת היום. לכאורה, איך מת עליו? אבל מה קרה? עכשיו כל פעם שהיא תתאפר, תגיד, רגע, זה היה יפה או לא יפה? רגע, איפור יצא טוב או לא טוב? עכשיו אתה שיגעת לה את המוח. אם אתה אומר לה, את יפה איך שאת, אז לכאורה, לא קיבלת אותו יותר מדי, כאילו, אתה יודע, כאילו קיבלת אותה איך שהיא אומרת, כן, אבל הוא לא מעריך את זה שככה וככה. אבל מצד שני, אם הוא מעריך את זה שככה וככה, עכשיו זה גם, עכשיו את מרחה להיכנס אל לחץ, רגע, אני בסדר או לא בסדר, השיער בסדר או לא בסדר, זה בסדר או לא בסדר, אתה לא יוצא מזה.
אומרת, דווקא הכבוד, רבי נחמן, עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר ככה, הכבוד הוא סכנת נפשות. מה זה אומר סכנת נפשות? זה אומר שאם זה מסו... אם התורה מסעית מולך מתקרבת ואת עומדת, זה סכנת נפשות, זה שמיד אותך, נכון? אותו דבר הכבוד, אם את רואה שמישהו בתמלה בא לכבד אותך, את צריכה לחשוב שמישהו בא להתנקש בך. זה לא דבר, כמו אתה חושב שמישהו בא לחסל אותך, את בורחת ממנו. מישהו בא לכבד אותך, את בורחת ממנו. איך את יכולה לברוח ממישהו? קודם כל, למה מישהו שבא לכבד אותך זה סכנת נפשות? כי אם מישהו בא להחמיא לך על משהו, מישהו בא להגיד לך, תראה, איזה אוכל טעים הכנת? מכבד אותך, כי מה אומר לך? אומר לך, יש לך יכולות, יש לך יתרונות. אבל זה מסוכן, למה? כי אם בעצם, מה, כשמישהו אומר לך, וואלה, כל הכבוד על האוכל הטעים שהכנת, מה בעצם אומר לך? תאהבי את עצמך בזכות משהו. עכשיו, את אומרת, כן, וואלה, הוא בא לכבד אותי, אבל זה כמו קונדסון, שמביא לך הפתעה, ואז אתה פותח, אתה מתפוצץ, אותו דבר. עכשיו, אומרים לך כך, כל הכבוד לך על האוכל הטעים שהכנת, אבל מה בעצם אומרים לך? בעצם מזכירים לך את החסרונות שלך בדברים אחרים, או באוכל שהוא לא מספיק טעים. רגע, הוא באמת טעים. אם הוא לא טעים, מה יותר טוב? עכשיו, איך... עכשיו, איך אתה... עכשיו, איך בן אדם יכול להיזהר במתנגשים שבאים לחסל אותו, שנותנים לו כבוד? מה השיטה להתגוננות? אם נותנים לך כבוד, מכבדים אותך, ואתה רוצה להתגונן מזה. כאילו, איך תתגונן? אז אתה יכול להגיד, מה שהם אומרים זה לא משנה. יכול להגיד, נגיד שאומרים לך כל הכבוד שאתה ככה וככה, אתה אומר לו, זה לא משנה. אבל זה התגוננות חלשה, למה? כי אתה צריך להיות בקונפליקט, מה שכיבדו אותך, נגיד אמרו כל הכבוד שעשית, ואתה עכשיו אומר, זה לא משנה, זה גם רע, זה פה, זה גם שם. התגוננות נחמדה, אבל היא גם חלשה מבית מסוים. למה היא חלשה מבית מסוים? כי אתה צריך להילחם מה שאמרו לך. אז יש שיטה אחרת. רבי נחמן אומר, שאם מכבדים אותך, ואתה רוצה להתגונן מזה, אתה צריך להעלות את הכבוד לשורשו. מה זה אומר להעלות את הכבוד לשורשו? הכוונה שכשמכבדים אותך, תזכור את מי באמת מכבדים. אם אתה תזכור שאתה בעצם זה רק חלק של המציאות, תגיד, נכון שהוא מכבד אותי, אבל לא מכבד אותי, הוא מכבד את המציאות בכלל. אם, נגיד, את הולכת להביא למישהו, נגיד שאת מצילה מישהו. לא, נניח אני בעבודה שלי עושה משהו, ואז מישהי מחמיאה לי על זה. נגיד שעכשיו, את לוקחת רובוט, ואת אומרת לרובוט, לך תביא משהו. לא, סליחה, נגיד מישהו קרא לו נזק, ואת שולחת את הרובוט להציל את הבן אדם. עכשיו, אחרי שהוא הציל את הבן אדם, את רואה את הבן אדם, בא אומר תודה לרובוט. מה את אומרת תודה לרובוט? אני שלחתי אותו בכלל. מה, תגיד לי תודה שאני שלחתי אותו, מה את אומרת תודה לרובוט? עכשיו, את הרובוט. זאת אומרת, אם כשאומרים לך תודה, את אומרת וואלה, אתה עכשיו תראי לעצמך שהרובוט היה לו שכל והיה אומר, הוא שיבח אותי. באמת שיבח אותך, מי אתה? אתה רק רובוט בכלל, שיבחו, מה אתה, אתה אין לך שום יכולת עצמית, בכלל שיבחו מישהו אחר ששלח אותך, שיפעיל אותך. עכשיו רבי נחמן אומר, תקשר את הכבוד לשורשו. מה זאת אומרת תקשר את הכבוד לשורשו? הכוונה היא שכשמכבדים אותך, תזכור שאין לך שום כוח עצמי בכלל. כי אם אתה תחשוב שכיבדו אותך, בתוך שנייה אתה גם תתחיל לחטוף ביזיונות. בתוך רגע אחד אתה גם תראה שמבזים אותך. אבל אם שמכבדים אותך, אתה תגיד, רגע, הוא לא כיבד אותי, הוא כיבד את המציאות. כי אני בכלל אצבע של המציאות. כשאני עושה פעולה, אז המציאות עושה את הפעולה דרכי. אז מה שייך לכבד אותי? עכשיו, ואז מה שאתה מקבל בתמורה, שגם לא יכולים לבזות אותך. זה... לא יכולים גם לבזות אותך. ואז כל מה שקורה, זה המציאות עושה, וזה, וזה נגמר הסיפור. אז זה קשור כאילו לענווה או לצניעות, כן? כן, קשור. וההפך זה בעצם זה מה שאתה... ההפך של כל זה. עכשיו, אם אתה רוצה לשחק משחק, אז במשחק אתה אומר, זה אני, יש לי בחירה חופשית, ויש את המציאות, ואני, והמציאות יש לה את היכולות שלה, ולי יש את היכולות שלי, ואני לפעמים יכול להילחם במציאות, לפעמים אני מנצח, לפעמים המציאות מנצחת, ולפעמים זה קרצוני, ולפעמים זה לא קרצוני, לפעמים מכבדים אותי, לפעמים לא מכבדים אותי, וכו' וכו'. כי אם אתה באמת תרצה כבוד אמיתי עד הסוף, תהפוך, אתה תראה, אתה תדע מי אתה באמת, תהפוך להיות אלוהים, תהיה כלום. זאת אומרת, אם אתה תקבל כבוד עד הסוף, ויתנו לך כבוד של אלוהים, אתה גם לא תהיה קיים. כי אם אתה תתייחס לעצמך כמו לאלוהים, אתה כבר לא תדע שאתה קיים, כי אתה בעצם הכל. זאת אומרת, בבית מסוים אתה גם רוצה שיבזו אותך. כי כשמבזים אותך, אם מבזים אותך, בעצם אומרים לך, את לא המציאות. אל תגידי זה המציאות, זה את, זה את. אז בתמורה את מקבלת שגם יש לך יתרונות. אם מבזים אותך על משהו... אבל אם אני מבזה את עצמי, אז אני
בעצם גם משמחים אותך על משהו. למה? כי אם אומרים לך, אין מה להאשים אותך, כל מה שאתה עושה אתה רק רובוט. מה אני רק רובוט? מה רק רובוט? תראה גם מה הדברים הטובים שאני עושה. תראה לעצמך שכל דבר שתעשי, אף אחד לא בא להרבה כלל. אני אגיד לך, טוב, אתה רק רובוט, אין לך בחירה. נגיד, סליחה? רגע, אבל לא עם כל הדברים הטובים שעשיתי גם, אתם לא מעריכים אותי על זה? זאת אומרת, אני מוכנה שתאשימו אותי בהאשמות על מה שעשיתי, אבל בתמורה אני אקבל שגם תשבחו אותי על הדברים הטובים שעשיתי. זאת אומרת שכשמבזים אותך, בעצם מתייחסים אליך כרשות נפרדת מהמציאות. עכשיו, אם אנחנו... ואז במילה, יש לזה את היתרונות והחסרונות. כאן אתה אחראי לדברים הרעים. עכשיו, אם אנחנו רוצים לחזק את זה, אם מבינים את כל השכל מאחורי הכבוד, אז אם נגיד לדוגמה, אתה אומר למישהו, נגיד שאתה רוצה לשבח מישהו, ואז אתה אומר, אז תוסיף לו מילים שמזכירות, שמעצימות לו את חוויית הכבוד. עוד פעם, נגיד שאתה אומר למישהו, כל הכבוד שהצלחת, זה כבוד רגיל. אבל אם אתה מבין מה שמאחורי הרצון שלו לכבוד, אתה אומר לו, כל הכבוד, יש לך את היכולת להצליח. או וואו, כמה חזק אתה שהצלחת. כי מה הוא בעצם רצה להרגיש? כשאתה אומר לו, כל הכבוד שהצלחת, תבינו את השכל שבדבר. כשאתה אומר למישהו, כל הכבוד שהצלחת, הוא אומר, רגע, אם הצלחתי, זה אומר שיש לי כוח, ואם יש לי כוח, זה אומר שאני זה, ואם זה, אז אני אלוהים. אז אתה יכול לחסוך לו את זה, במקום, שמו לו, כל הכבוד שהצלחת, תוסיף לו כבר את הפירוש. תגיד לו, כל הכבוד שאתה כל כך חזק והצלחת. אתה כאילו, כי במוח שלו, כי אם לא היית אומר לו את זה, במוח שלו הוא צריך לפרש, לכן, אם הצלחתי, זה אומר שאני ככה, ואם אני ככה, ואני רוצה להיות כזה, ולכן הוא שמח ששיבחת אותו, כי בעצם אמרת לו משהו שהוא רוצה להיות, הוא רוצה להרגיש שהוא אלוהים. רוצה להיות, ואז אתה אומר לו, הצלחת. הוא אומר, מה, הצלחתי? זה מה שיש לי יכולת, יש לי יכולת, אז אני יותר קרוב למקסימום יכולת, אז אני אלוהים. ולכן כשאתה אומר לבן אדם, נגיד, כל הכבוד שיש לך את היכולת, או וואו, אני מקנא בך שיש לך את היכולת, נגיד, אם אתה אומר לו עכשיו, תסתכלו משהו מעניין. אם אתה נגיד למישהו, הוא אומר למישהו, כל הכבוד שיש לך את היכולת, זה מחמאה אחת. אבל אם אתה אומר למישהו, אני מקנא בך שיש לך את היכולת, זה מחמאה יותר גדולה. למה? כי מקנא בך, בעצם אמרת לו, אני לא כמוך. אבל כשאתה אומר לו, אני לא כמוך, בעצם חידדת אצלו את הייחודיות שלו ביתרון. כשאתה אומר למישהו, אני מקנא בך שאתה כזה, אתה בעצם אומר לו, או אתה יודע, כולם היו רוצים להיות כמוך, בעצם אמרת לו, תשיב, אתה ייחודי בזה. עכשיו, אם בן אדם לא מבין את המבנה, למה באמת, מה השכל של הכבוד, אז הוא לא מבין את הדקויות האלה. אבל אם אתה מבין שהשכל של הכבוד זה הרצון להיות ייחודי, כמו אלוהים, עם מקסימום בחירה חופשית, הוא נגיד, וואלה, יש לך את היכולת לבחור לעשות מה שאתה רוצה. או הלוואי שאני הייתי כמוך יכול לבחור לעשות מה שאני רוצה. אתה בעצם מדבר עליו כאילו האלוהים. וזה הכבוד שהוא מחפש. עכשיו, מצד שני, אתה גם כן מחסל אותו. למה אתה מחסל אותו? כי אם אתה אומר לו, יש לך, אתה יכול לבחור מה שאתה רוצה, זה כמו שתיקח רובוט ותנסה לשכנע אותו שיש לו בחירה, וטיק טק הוא יגלה שאין לו בחירה. אבל באמת מסוים יש את המשחק, ובתוך המשחק, תן לו את האשליה שהוא אלוהים. תבדוק, אם הייתי אלוהים, אם הוא היה אלוהים, איך הייתי מתייחס אליו? תתייחס אליו ככה. דוגמה, נגיד מאלוהים, אתה מבקש רשות, תבקש ממנו רשות. לאלוהים, אתה מנסה למצוא חן בעיניו, מנסה למצוא חן בעיניו. כי בסופו של דבר, הבן אדם רוצה להרגיש שהוא אלוהים. זה השורה התחתונה. עכשיו, מי שיהיה לו שכל, ויגיע ללהיות אלוהים הזה, יראה שאלוהים זה לא רק טוב, אלוהים זה גם, יש לו גם את כל החסרונות שבעולם. והסיבה של אלוהים ברא את העולם זה בגלל שיש לו חסרונות, והוא רצה לא להיות הוא רצה להיות מישהו אחר, והוא בכלל שונא את עצמו. ואין לו בכלל בחירה חופשית, וכל מה שקורה זה נגד רצונו, הוא בכלל העבד הכי גדול, והוא עבד עבדי העבדים, והוא בכלל צריך לחיות את כל המשות כולה כל הזמן, והוא עובד מאוד קשה אלוהים בזה. הדבר האחרון שאתה רוצה זה להיות אלוהים, ומהבית הזה, הכבוד זה הצלת נפשות. למה הכבוד זה הצלת נפשות? כי אם מישהו בא, אומר לך, אוהבים אותך איך שאת, בעצם מחזירים אותך לחוויה של אלוהים, ואז אתה על מי? זאת אומרת, שאם מישהו אומר לך שאוהב אותך איך שאת, זה הכי מסוכן. למה מישהו אומר לך שאוהב אותך איך שאת, זה הכי מצד אחד, זאת אומרת, הלוואי שאוהב אותי איך שאני. אם הוא אוהב אותך איך שאת, את בסוף תביא את עצמך איך שאת, ואז אתה על מי. כך כבר אותי משמעות לקיום שלך. לכן, כשמישהו אומר לך, אני אוהב אותך בגלל משהו, זה טוב, כי ככה הוא משאיר אותך קיימת. בדיוק בהפוך על הפוך. אז אם אתה רוצה להיות קיים, אז עדיף שישבחו אותך בגלל סיבות. אם אתה רוצה להיעלם, עדיף ששבחו אותך בלי סיבות. אם אתה מקבלים אותך איך שאתה. מה השורה התחתונה? שיש יתרונות וחסרונות בכל דבר וכו' וכו'. מה אתה רוצה להגיד? עכשיו, אם אתה רוצה לשמור על הכבוד של עצמך,
ואתה עכשיו נגיד אומר... לשמור על הכבוד במובן שאתה רוצה ש... מה הכוונה לשמור על הכבוד? להרגיש שאתה מכובד? כן. משחק. ואתה עכשיו הולך לבן אדם אחר ואומר לו, אני מקנה בך על ככה וככה. אז אתה לא כאילו פוגע בכבוד שלך. אתה פוגע בכבוד של עצמך, זאת האמת. זאת האמת, שאתה פוגע בכבוד של עצמך. מצד שני, אם אתה לא תגיד לו, אז גם הוא לא יכבד אותך באופן יחסי, כי כאילו הרגיש שאתה מזלזל בו, שאתה לא מחמיא לו על דברים טובים שהוא עשה. השאלה כמה אתה צריך להחמיא לו, אתה יכול להחמיא לו בקטנה, ולא צריך להקצין את ההחמאה. תראה, כדי שהמחמאה תהיה חזקה, אתה בעצם צריך להחליש את עצמך. כי אם אתה תרגיש שאת, אם אתה תשדר לו שאתה אפס, ביחס אליו, אז הוא יותר חזק ממך. למרות שיש פה עוד מניפולציה, כי אם אתה אומר למישהו, וואו, אני מאוד רוצה להיות כמוך, זה מחמיא לו. ובצד שני יגיד, כן, טוב, אתה מאוד חלש, זה לא חוכמה שאתה רוצה להיות כמוני. הוא אומר לו, אני עם כל היכולות שלי רוצה להיות כמוך. מה, באמת? אני אגיד לך יותר מזה, עוד מניפולציה יותר מתוחכמת. אם אתה יודע מה הוא רוצה להיות בי, מה הוא רוצה להיות כמוני, נגיד שכל, אתה אומר לו, אני עם כל השכל שלי רוצה להיות כמוך. אתה כאילו אומר לו, מה נקודת חוזקה בעיניו שיש בך? X. אתה מזכיר לו את החוזקה שבך, בעיניו, ואז אתה אומר לו, אפילו עם החוזקה הזאת אני רוצה בכלל להיות כמוך. הבנת? ואז כאילו בעצם אמרת לו, אפילו אלוהים משתחווה לך. כי אתה אומר, מה הוא רואה בי כאלוהים? איזה אלוהים הוא מוצא בי? איזה דבר כוח יש בי שהוא רוצה להיות? שכל, נגיד. נגיד שבחורה מאוד יפה, אומרת למי שאחרת, וואו, כמה את יפה היום. יותר מחמיא לה, מאשר סתם מישהי שאומרת לה כמה את יפה, ואומרת, אני רוצה בכלל להיות כמוה, היא האלוהים ביופי, והיא אומרת לי שכמה אני יפה. זאת אומרת שאפילו אלוהים חושב שאני יפה, זאת אומרת שהכוח מקטין את עצמו בפניי, זאת אומרת שאני אלוהים יותר גדול. אתה הבנת? כן, אבל איך אתה... אם נגיד עכשיו, בן אדם מכבד אותך, אז איך אתה עדיין שומר על הכבוד שלך ו... מחזיר לו כבוד בחזרה, אתה מבין? בלי להפוך, להוריד לעצמך. מצד האמת, תשובה, מצד האמת, הוא שואל, אם מישהו כיבד אותך ואתה מחזיר לו כבוד בחזרה, איך אתה יכול להחזיר לו כבוד בחזרה בלי להמית מכבודך? תשובה, אתה לא יכול. סתם, מה התשובה? התשובה היא כזאת. בבית מסוים אתה לא יכול, אין מה לעשות. אם אתה מכבד מישהו, זה אומר שאתה לא מכובד. המלך לא אומר תודה. אתה צריך להגיד תודה למלך שנתת לו. לא, למה? המלך יכול להגיד תודה. זה המלך באצלך, מלך אמיתי לא אומר תודה. מלך אמיתי צריך להגיד לו תודה שהוא נתן לך זכות להישאר בחיים שתביא אוכל. בשואה אתה צריך להגיד תודה שאתנו לך לעבוד כי הם לא מחסלים אותך. נכון, לא הוא צריך להגיד לך תודה שהוא אתה עובד אצלו. אתה צריך להגיד לו תודה שאתה נותן לי לעבוד ולא מחסל אותי בכלל. תבין, כי אם המלך יחשוב שאתה לא מביא לו תועלת, הוא יחסל אותך. אז אתה בכלל צריך להגיד למלך תודה, תודה שאני נתת לי את האפשרות להביא לך. כי אתה יודע שאם לא, לא תהיה קיים. מה הוא צריך אותך? רק לתחזק אותך, בשביל מה, מי צריך אותך בכלל? מלך אמיתי לא אומר תודה. מלך כזה חלשלוש אומר תודה כי הוא מפחד שיחסלו אותו תכף, אז הוא אומר תודה כי הוא צריך לתת להם כבוד בחזרה. אבל אם אתה מלך אמיתי, למה לך להגיד תודה? מה שדיברנו? הוא לא היה פה, כשדיברנו על זה. היית פה? היה פה, יש אפילו את ה-SMS המפורסם. היה פה, יש תוך, אחר כך הוא לא הבין את הכל כאילו. לא הבין? אני לא חושב שלא. לא, אני רואה סימונים נופלים, אני מניח שהוא לא נופלים לגעת. אני חושב ש... אצלו נופלים כל כך הרבה אסימונים, שהוא כבר לא רואה את האסימונים. תסתכל, תראה, אם אתה אומר למישהו תודה, אתה כאילו קיבלת אותו, אבל בעצם הנמכת את עצמך. עכשיו, אלא מה, אז קודם כל, מהבית מסוים, אתה לא יכול להעריך מישהו בלי להנמיך את עצמך. הרי עצם הערכה שאתה נותן לו כבוד, זה לזה שאתה אומר לו, אתה יותר חזק ממני. עכשיו, אלא מה, שמבית מסוים, אתה אומר, אני כל כך חזק, שאני יכול לשחק משחק כאילו אני חלש. אדרבה, זה שאתה מסוגל לכבד אותו, זה כאילו אומר, וואו, אני מספיק בטוח בעצמי, שאני מסוגל לשחק אותה כאילו אני נמוך. משהו כזה. אבל על פי הפשט הפשוט, אם מישהו מכבד אותך ואתה מחזיר לו כבוד, אתה מחליש את עצמך. ומה לעשות? אתה באמת חלש. אתה מקבל כבוד, מוכת כבוד. אתה ממלא לו רצון אחד, הוא ממלא לך רצון אחר, כי אתה חלש באמת. אתה מכבד את המוכר, אתה מביא לו כסף. הוא בכסף הזה מביא לך, תמורת הכסף הוא מביא לך משהו שאתה רוצה. אז בכסף הזה הוא הולך לקנות משהו שהוא רוצה. כל אחד יש לו חיסרון, וכל אחד ממלא את החיסרון של השני. לא, אבל לפעמים קורה
כדי שאנשים יכבדו אותך, אתה צריך לכבד אותם בחזרה, כאילו זה דבר שהוא... צריך, לא, כדי שהם יכבדו אותך זה בחזרה, זה לא הגיוני מה שאמרת. כדי זה לפני. בחזרה זה אחרי. לא, אחרי שהם מכבדים אותך, אתה צריך לכבד אותם בחזרה. כדי שהם יכבדו אותך, הם כבר כיבדו אותך. הם כבר כיבדו אותך. לא, הם המשיכו לכבד אותך. זה שונה. אתה מתכוון לומר, אם אנשים מתייחסים אליך בכבוד, ואתה לא תתייחס אליהם בכבוד בחזרה, לא יתייחסו אליך יותר בכבוד. נכון, זאת האמת. כי מצד האמת, זה עמדת פנים. בוא נעמיד פנים שאתה זה, בוא נעמיד פנים שאתה מלך, בוא נשחק משחק. כמו נגיד אצל הרבנים נגיד. איך נגיד אומרים על משהו שהוא צדיק? נגיד לך, אתה יודע, הרב הזה הוא מאוד צדיק. אומרים לך, ואיך אתה יודע שהוא מאוד צדיק? אומרים, כי תראה מה הרב הזה וזה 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 אמרו עליו. אתה אומר, באמת? ואיך אנחנו יודעים שאלה כל כך צדיקים? אתה יודע מה הוא אמר עליהם? ככה זה עובד. ככה באמת זה עובד. אומרים, אתה יודע, הרב הזה כל כך צדיק, שהרב הזה וזה אמר עליו ככה. ואז אומרים, כן, ומי אמר שהוא צדיק? מה זאת אומרת? אתה יודע, הרב הזה, הוא אמר עליו. אבל זה, כל אחד אומר על השני. אז אתה כמו פטי מאמין לשניהם, יכול להיות ששניהם לא צדיקים. לא, אבל עדיין איך עובד המנגנון הזה? דרך, זה לא רק אצל הרבנים, זה בכל העולם. שם זה, יש את השכל, למה דווקא שם? כל העולם, אחד משבח מישהו, ואחד משבח את השני, ושניהם דפוקים. אחד אומר למישהו, תראה כמה כסף יש לך. ואז הוא משבח אותו לזה שיש לו כסף. הוא אומר, כן, אבל גם לך יש, נגיד, הוא משבח אותו. ואז כאילו אחד מחניף לשני. ובצד אמת שניהם מסכנים, כי שניהם תלויים בדבר כזה או אחר, מבית מסוים. מה אתה אומר? איך עובד המנגנון הזה של הכבוד מורת כבוד? תסביר את השאלה. מה זאת אומרת איך הוא עובד? לך יש יתרונות יחסים. למה, אם אתה... לא יש יתרונות יחסים. למה אתה צריך לכבד אותו בחזרה כדי שימשיך לכבד אותך? אז אתה שואל שאלה אחרת, אתה שואל, למה אם אתה מכבד אותו, תכבד אותך אם לא לא? בבית מסוים אמרנו כבר שזה מוריד את ה... וזה אחד מהתשובות, זה בדיוק התשובה. כי אם הוא יודע שהוא יקבל בתמורה שיכבדו אותו, זה אומר שווה לי להשפיל את עצמי שהוא יכבד אותי בחזרה. כמו שדיברנו קודם על הטוב והרע, אתה אומר, אם אני אקבל טוב, אוכל נרגישה, אם אני לא אקבל טוב, למה נרגישה? אז הוא אומר, אני מכבד אותו, אני משפיל את עצמי למענו, מה אני מקבל בתמורה? אז אם בתמורה אני מקבל שכיבדו אותי, שווה, אם לא, אז לא. דבר נוסף, שכל נוסף, וזה מנת? שכל נוסף. אם מישהו מכבד אותך, ואתה תזלזל בו, בעצם, לא רק שהוא יגיד, אני לא רוצה להתאמץ למענו, אלא שאם הוא יכבד אותך, זה יגרום לזה שזלזלת בו להיות יותר חזק. אם דוגמה מישהו מכבד אותך, ואתה מזלזל בו, סלש מתעלם ממנו, אפילו לא מכבד אותו, רק מתעלם ממנו, בעצם כשהוא מכבד אותך, זה משפיל אותו. למה זה משפיל אותו? כי זה בעצם אומר שהוא צריך להשתחוות למישהו שלא מכבד אותו. כאילו, זה כאילו מזכיר לו את החיסרון שלו יותר. זאת אומרת, אם נגיד אתה מכבד אותו בחזרה, אם אתה מכבד אותו בחזרה, אז כשהוא עוזר לך, הוא מכבד אותך, הוא בעצם אומר, אוקיי, הוא לא יותר חזק ממני, גם הוא מכבד אותי. אבל אם אתה מזלזל בו, אתה אומר לו, אתה אפס, ואני יותר חזק ממך, אז הוא בא לכבד אותך, אז בעצם הוא אומר, מה, אני משתחווה לפני מישהו שחושב שאני אפס? כאילו, הרי הוא לא מכבד אותי בכלל. ואתה כאילו מזכיר, ואתה מזכיר לו את החיסרון של עצמו, אז הוא כאילו משתחווה לחיסרון של עצמו, אומר, אוקיי, אתה כאילו, כשהוא נזכר בך, זה מרגיש לא רע, והוא צריך לכבד מישהו שגורם לו להרגיש רע עם עצמו. אז זה מרגיש לו עוד יותר רע, כי הוא מרגיש עוד יותר חלש. תקשיב, תבין את השכל שבדבר. כשמישהו מכבד אותך, זה בעצם, עצם שהוא מכבד אותך, זה גורם לו להרגיש רע. למה? כי הוא מרגיש שהוא חלש ביחס אליך. עכשיו, אז כשמישהו מכבד אותך, מעצם שהוא מכבד אותך, זה גורם לו להיזכר בחיסרון של עצמו. כי כדי לכבד אותך, פירושו להגיד לך לא יותר חזק. עכשיו, בנוסף לזה, השאלה מה הוא, כשהוא מתייחס אליך, איך הוא מתייחס. עכשיו, אם אתה מכבד אותו באופן כללי, אז כשהוא נזכר בך, כשהוא חושב עליך, זה בעצם גורם לו להרגיש חזק, ואז זה נותן לו את היכולת לאזן את זה שהוא מחליש את עצמו בפניך. אבל אם אתה מזלזל בו, אז כשהוא נזכר בך, זה כבר מזכיר לו את החיסרון. אז הרבה יותר קשה לו להנמיך את עצמו בפניך, ועד רבה, אם אתה מזלזל במישהו, יש לו את האינטרס, אז זלזל בך בחזרה, למה? כי אם הוא מזלזל בך, זה גורם לו לחשוב שהוא יותר חזק ממך. עכשיו, אם אתה מזלזל בו, זה גורם לו לחשוב שאתה יותר חזק ממנו.
אז הוא כדי לאזן את זה, שהוא, שאתה גורם לו להרגיש שאתה יותר חזק ממנו, אז הוא מזלזל בך כדי להגיד, לא נכון, אני יותר חזק ממך. הוא רוצה להרגיש חזק. עכשיו, אם אתה מזלזל בו, אז הוא מרגיש חלש. ואז להגיד לו, תכבד אותי, זה כאילו תרגיש עוד יותר חלש. אין לו את ההיפוך, הוא צריך את האיזון, אבל אם אתה מכבד אותו, אז שהוא נזכר בך, הוא חווה שהוא חזק, ואז זה נותן לו את היכולת להחליש את עצמו בפניך. אתה הבנת? מה הבנת? תסביר, תסביר. שקרות זה להחליש את עצמך, ואז אם אתה מכבד בן אדם, אז הוא מרגיש יותר חזק, ואז יותר קל לו להחליש את עצמו בשביל לכבד אותך חזרה. אם אתה מזלזל בבן אדם, למה הוא לא ירצה לכבד אותך? לא רק שהוא לא מקבל בתמורה משהו, זה יותר גרוע מזה, הוא אפילו מרגיש רע מזה שהוא מחבל לך יותר מאשר אם לא היית מזלזל בו. למה? אם אתה מזלזל בבן אדם, אז אתה מחליש אותו, אז אתה גורם לו להרגיש שהוא חלש. ואז כדי שהוא יחבר אותך, הוא צריך להוריד, להגדיל את החיסרון שלו. אז פעולה שהיא יותר קשה. שאלות? יש לי עוד. כן, תמשיך. לא, אבל תמשיך, אתה משאלות שלך. אם אתה רוצה שבן אדם, כמו שאמרנו, אתה רוצה שבן אדם כן יחבר אותך, אז אתה צריך לחבר אותו. קודם כל אתה צריך להיות מודע לזה שכשהוא מחבר אותך הוא מרגיש חיסרון. תהיה מודע לזה, זה האינטרס שלא לחבר אותך. עכשיו תבדוק איך אפשר לגרום לו. אתה צריך לחבר אותו בחזרה. עכשיו. לא, אתה לא מדייק נכון. אם אתה רוצה שהוא יכבד אותך, אתה צריך לעשות דברים אחרים. אם אתה רוצה שהוא ימשיך לכבד אותך, אתה צריך לכבד אותו בחזרה. כן, ימשיך לכבד. כי ברמה הלוגית, אתה לא יכול להגיד, אם אני רוצה שהוא יכבד אותי, צריך לכבד אותו בחזרה, אבל בחזרה עוד לא קרה. אתה יכול לכבד אותו בחזרה, אבל עוד לא קיבל אותך. ימשיך לכבד. אוקיי. עכשיו, אם אתה לא רוצה נקודות שבהן אתה יכול לכבד את הבן אדם, אז מה אתה יכול לעשות? כאילו, אתה לא רואה משהו שאפשר לכבד בו. תשובה. אתה מחפש איזה יתרונות יחסיים יש לו, איפה המקומות שבהם אתה יכול להביא לו הוכחות שהוא אלוהים, ואתה מוכיח לו תוכל. מה הוא רוצה יותר מכל? להרגיש שהוא אלוהים, להרגיש שהוא מושלם, להרגיש שהוא טוב איכשהו, נניח. למרות שהוא לא בדיוק רוצה להרגיש שהוא טוב איכשהו, הוא רוצה להרגיש שהוא טוב בגלל סיבות מסוימות, זה יותר מדויק. כי להרגיש טוב איכשהו זה להיעלם. בן אדם לא רוצה, בן אדם רוצה להרגיש שהוא אלוהים, אבל לדעת שהוא אלוהים. כי אם אתה תהיה אלוהים באמת, אתה כבר לא תדע שאתה אלוהים. בכל מקרה, אז אתה צריך לבדוק איזה יתרונות יחסים יש בו, איפה הדברים שהוא אוהב בעצמו, ולחדד את זה אצלו. מה הדבר שהוא מאוד רוצה לתת לו? כל מיני. לחדד. להזכיר לו, להראות לו, אני רואה את היתרון הזה שיש בך. איך זה דוגמה? תן אתה דוגמה. סתם, נגיד בן אדם שיודע לנגן יפה. אוקיי, תפרגן לו שהוא יודע לנגן יפה, אבל תראה, לא, בוא תסביר את פה בתמורות השאלה שלך. אתה אומר, איך לכבד מישהו שאתה לא יודע במה לכבד אותו? כן. יפה, מה השכל של השאלה שלו? הוא אומר, יש מישהו שהוא לא רואה בו יתרונות יחסיים. או במילים אחרות, יש מישהו שאתה לא היית רוצה להיות כמו. נכון? אתה לא יכול לכבד מישהו כזה באמת. כדי לכבד מישהו, אתה צריך לשבת עם עצמך ולשאול את עצמך, למה אני הייתי רוצה להיות כמו בכלל? רוצה להיות כמו, פירושו, רואה בו יתרונות בעיניי. תמיד אתה צריך למצוא את היתרונות שלו בעיניך. למרות שזה לא מדויק, כי אתה צריך לחשוב איזה יתרונות הוא רואה בעצמו. זה יותר מדויק. אבל בוא נתחיל בזה שקודם כל תמצא בו יתרונות כלשהם. או איזה דברים הוא אוהב בעצמו ואיזה דברים הוא לא היה רוצה להיות כמוני. זאת אומרת, אם הייתי אומר לו, אתה רוצה להיות כמוני? נגיד שאומר לי לא. למה לא? כי איזה סיבות היו גורמות לו לא לרצות להיות כמוני? ודרך הסיבות האלה, אתה בעצם מבין מה היתרונות שהוא רואה בעצמו ביחס אליך. אז אתה צריך להזכיר לו את היתרונות האלה. אתה הבנת? מה הבנת? שברגע שאני יודע איזה יתרונות הוא רואה בעצמו. ביחס אליך.
זה לא חייב להיות גם איזה. לא חייב כלום, אבל דוגמה, אתה שואל את עצמך, אם הייתי אומר לו, תגיד, אתה רוצה להיות אני? והוא נגיד אומר לי גם כן וגם לא, ואז הייתי אומר לו, ולמה שלא תרצה להיות אני? הוא איתך, כי אתה ככה וככה וככה וככה, ואני לא. זאת אומרת שזה היתרונות שהוא רואה שיש לו ושאין לך. אז אם הייתי רואה את היתרונות שלו שהוא רואה בעצמו, והייתי מזכיר אותם. זה מרגיש מכובד. מה אתה רצית לשאול? מול המציאות. לא מול בן אדם, אני... אתה רוצה שהמציאות תכבד אותך? אני אומר שהיא מזלזלת. שתי אפשרות. יש לך שתי אפשרות. או להילחם בעד הסוף, לבדוק מה הדבר הכי חשוב למציאות. בוא נתחיל משתי... אפשרות הראשונה להיכנע. אם תיכנע למציאות, היא תמשיך לדרוך עליך. סתם. זה לא מדויק. כי להיכנע ולמרות זה אותו דבר בסופו של דבר. בוא נראה. מה הדבר שהמציאות בשום פנים ואופן לא מוכנה שתעשה? שתגיד שאין הבדל בין יש לאין. למה? כי כל המציאות אומרת, תקשיב, יש, תעשה מה שאתה רוצה, רק תסכים איתי שיש הבדל בין יש לאין. מה שאתה רוצה תעשה, תגיד יש פה פילים, תגיד אין פה בני אדם, מה שאתה רוצה. רק תסכים שאו שיש או שאין. אל תעיז להגיד שאין הבדל בין יש לאין, מה זה אין הבדל בין יש לאין? איך הגעת לזה בכלל? ויש יותר מזה, רואה לך, אפילו תגיד אין הבדל, רק תסכים איתי שיש הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. ואתה אומר, לא, אני עושה בדיוק הפוך. מה אמרו לי? שלהסכים שיש הבדל בין יש הבדל לאין הבדל, זה הדבר היחיד, אני מוכן להסכים על הכל חוץ מעל זה. ואז אתה כאילו מורד במלכות, ואז בעצם הפכת להיות המלכות עצמה. זה נקרא למרוד. מצד שני זה גם להיכנע. למה להיכנע? למה להגיד שאין הבדל בין יש לאין, או אין הבדל בין להגיד שיש הבדל לאין הבדל, למה זה בעצם להיכנע למציאות? כי בעצם כל הזמן שאת אומר יש הבדל בין יש לאין, זה מה שעוזר לך למרוד במציאות. אתה מורד במציאות באמצעות זה שאתה אומר יש הבדל בין יש לאין. כי אם אתה אומר יש הבדל בין יש לאין, אתה בעצם אומר אני זה לא המציאות, זה מציאות, זה אני. זה אני, זה לא אני. תראה, אם אתה אומר יש הבדל בין יש לאין, אפשר להסתכל על זה בשתי דרכים, אפשר להגיד ככה, תראה, המציאות מכריחה אותך להגיד יש הבדל בין יש לאין, אם אתה, כאילו, תראה, יש מציאות, תסתכל, יש מציאות, יש אני ולא אני. מה גורם לאני להיות אני ולא הכל? מה גורם? ומי שלא רואה את זה בווידאו להבין את זה לעולם, יבין את זה אם יש לו דימון מפותח. או במילים אחרות, שווה לראות את הווידאו. עכשיו, אז מה גורם לבן אדם להגיד זה אני, ולא להגיד אני, ולא להרגיש שהוא הכל? כי המציאות אומרת לך, תקשיב, אתה לא אני. עכשיו, איך המציאות גורמת לך להבין שזה אתה ושאתה?